אהלן חברים, אז עכשיו אנחנו הולכים בעצם להיות עם אחד הדברים הכי בסיסיים, עם הקשבה. ואנחנו הולכים לתרגל מיינדפולנס עם צלילים. אז כאשר אתם מוכנים, אתם מוזמנים לשבת בישיבה נוחה, אבל לא נוחה מדי, כי אנחנו לא רוצים שתירדמו. איזו ישיבה שמביאה סקרנות לחוויה. וכשאתם מוכנים, אתם מוזמנים או לעצום עיניים, או ככה לעצום מעט עיניים ולהשאיר חלל דק או צר שדרכו אתם בועים באוויר. אז בואו נעשה את זה. כשאתם מוכנים, אתם מוזמנים לעצום עיניים. ובואו נביא את תשומת ליבנו לצלילים שסביבנו, להקשבה. אנחנו מקשיבים לפעמונים תוך הבאת סקרנות, כאילו אנחנו שומעים את הצליל הזה בפעם הראשונה בחיים שלנו. תשומת הלב שלנו מלווה את הצליל של הפעמון מהרגע שהוא בוקע לחלל החדר עד הרגע שהוא מתפוגג. אני פחות חושב על החוויה ואני יותר צופה בה. אנחנו מתרגלים פה סקרנות ובלתי שיפוטיות, פשוט להיות עם מה שקורה עכשיו, להקשיב ולצפות בצלילים. אנחנו כל פעם עם מה שקורה עכשיו. אם מדי פעם המחשבה הולכת למקום אחר, אני בעדינות חוזר לצלילים. עכשיו אני אשמיע עוד צליל אחד שבסיומו אתם מוזמנים בעדינות לפקוח עיניים. תודה.